לגדול. מה ענייני? טוב מאוד. נועם היקר והאהוב. ממש, שנים שנים. וואי, אנחנו עושים ספיישל מיוחד וחגיגי. אז אני רק לפני שנתחיל, אני רק רוצה להגיד, איך זה בכלל קרה? כאילו, איך המפגש הזה קרה? אז מוצא שאחרון אני סיימתי הופעה בצוותא. וקולגה שלי יצא גם מאולם אחר, גיא אוכמן, והוא בא ואומר לי, אני רוצה להגיד לך תודה. אז אמרתי לו, מה קרה? מחבק אותי וזה, אומר לי, תשמע, אני, בזכות הפודקאסט שעשית עם נועם בכור, יצרתי איתו קשר, ונפגשתי איתו, והוא אמר עוד כמה מילים, ואז הוא אמר לי, הקטע עם הביצה, הוא יוצא עם ביצה על הכתף, שהורידו לו השאר, הוא יוצא כאילו מהאולם עם ביצה על הכתף. הוא אומר, בזכות נועם, הוא גרם לי לבוא ולהגיד, זה המסע שלך, וזה הקטע שלך, וכל הדבר הזה לא היה קורה, אם לא ההשתלשלות של האירועים. אז אמרתי לו, איזה כיף, כאילו, בוא נשלח לו וידאו. הוא אמר לי, בטח, ועשינו וידאו שאנחנו שמחים זה, ואז אמרת לי, די, בוא נעשה עוד פרק. ממש. בוא ניפגש, ווואלה, אתה יודע, זה שעושה איתי תמיד לא נמצא פה, והוא בא בחול, והסתדר גם עם האולפן, והדברים מסתדרים, ואתה פה. כן, תשמע, אם בשביל הפרק הזה נמצא עוד גיא אחד, זה שווה הכל. גיא האהוב והיקר. אז כן, אז אנחנו הקלטנו המון פודקאסטים ביחד, אני גם תלמיד שלך בבית ספר, גם סיימתי את סדנת דרך, יותר מפעם אחת. אני אחד המתמידים בסדנה. וקודם כל, כיף שאתה פה, כיף שבאת, כיף שאנחנו מצלמים סוף סוף, ואנחנו ביחד, הייתי נוסע לך הרבה הביתה, והיינו עושים פודקאסט ככה אחד על אחד. מחתרתי משהו. מחתרתי כזה, זה נקרא לגדול, אם מישהו רוצה, וזה, יכול להיות שזה יצטרף לסבב הפרקים שלנו, וזהו, ואנחנו כאן, וגם בגלל לך מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. נכון, כן. אז נולדת ילד לא מזמן. לפני שבועיים. אז סופר. שבועיים, זה ילד כבר? ברוך השם. ברוך השם, לא חשוב שמות, לא חשוב מספרים. וזהו, אז כיף, אז קודם כל כיף שאתה פה. התגעגעתי אליך, מאוד. דיברנו, התחלנו כזה לדבר על כל מיני נושאים, על מה לדבר, אז בואו נתחיל ככה באבאות, אולי נגיע לאינטימיות, אולי נגיע להתמכרויות, אולי נגיע להצלחות, אולי נגיע למשהו. יש לי כאילו שני ילדים, נועם ועוד אחת. מישהי, ככה, לא נזכיר את שמה. גפן, היקרה. ולאחרונה, אשתי יהודית, היקרה, הציעה לי, היא דרשה. היא ביקשה, היא דיברה. לא, איך אתה יודע שמשהו רציני, שמדברים איתך עליו כמה ימים ברציפות, שאתה לא כאילו עכשיו, זה, כאילו באים, מדברים, רגע, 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 ואז פתאום היא תופסת אותי, אני רוצה להביא עוד ילד, בא לי עוד ילד, וגם עולה לי כזה מין... ולמה לא? רגע, רגע, לפני שאתה פרור והוא מלאו את פתח תקווה, רגע אתה. היא מציירת מין ציור כזה של משפחה. היא אומרת לי, אני רואה, וזה שלושה ילדים, היא רואה את הפריים הזה. ואני לא רוצה, מהסיבות שלי. בעיקר, כי אני לא מרגיש שאני כרגע יכול לשאת את זה מבחינת עצמי, לא בגלל הילדים, יותר בגלל הקשר בינינו. פחות בגלל הילדים, ואנחנו דווקא מסתדרים. זאת אומרת, אנחנו מתפקדים כמשפחה מאוד טובה, והצעתי לה ללכת לטיפול. בוא נלך לטיפול, בוא נלך לדבר, בוא נלבן את הדברים, בוא נראה מה הדברים, למה זה. כי מה, התחושה שלך שהילד זה סוג של איזשהו פלסטר, או סוג של... ודאי. ודאי. ודאי, ודאי. אני לא אשתף דברים שאלה, כי זה שאלה. אבל יש מלא מקומות,
זה אני מספר את זה גם בסטנדאפ, שבסוף, אם אני מסתכל על הדברים ומנקה אותם, היא רוצה להביא ילד מתוך עצלנות. מתוך עצלנות. כן, שזה אוקסימורון הדבר, אבל כאילו מתוך דברים שלא מסתדרים, בוא נביא ועכשיו נצא לחופשת לידה, נתנתק מהכל. הבחינה הזאת של העז, יש קושי, אז בוא נכניס את העז הביתה, ואז נראה איך הדברים נראים טוב יותר. כן, בוא נביא ילד, בוא נשבור את המשוואה, בוא נצא לחופש מהעבודה, בוא נעשה, כאילו, איזה מין תחושה כזאת של היזכרות בדבר, וקצת התעלמות מהדברים שקורים כרגע. ושוב, אני מאוד אוהב את יהודית. אבל תראה רגע, בני, אתה פותח, אתה מראים לי לבולר. אני לא רוצה להרים לך לבולר. לא, אבל כאיש טיפול, אתה יודע, אתה אומר כזה, טוב, יש עניינים בינינו, אז זה ישר מזמין אוקיי, מה העניינים? מה קורה שם שהילד יכול לחסות את זה, או להסתיר את זה, או למלא את הריק הזה שיש בתוך המרחב הזוגי? מה קורה בתוך הבית, כאילו? בתוך המרחב הזוגי. כן, תראה, ברגע שייכנס עוד ילד, אז שוב בלגן, זאת אומרת, שוב ענקות ודברים, ושוב לא צריך... כן, עכשיו אבל אתה מסביר לי למה זה ימלא. אני יודע שזה ימלא את החלל, אבל... לא, ואז... מה יש בתוך המרחב הזוגי שהוא... שקשור לאינטימיות, שבסוף לא צריך להיות שוב במצב אינטימי. כי כשיש את הילדים, אז שניהם עליה, כבר אני כבר מפה לשם כבר יוצא מהחדר, ישן במיטה אחרת בחוץ. ואז העולם שמח, אתה מבין? יש עוד הפסקה של מאינטימיות כזאת או אחרת, ואני רוצה רגע שנייה, בוא נדבר אבל, על זה. כן, אבל אם אנחנו עכשיו רגע מסתכלים, הרי אינטימיות היא בסוף מכלול של הרבה מאוד מקומות או נקודות. שקשורות לפתיחות, לחשיפה, ליחסי גומלין, לנתינה, לקבלה, לקשר, לאמת, כאילו זה שם כולל להרבה מאוד פונקציות. אז... תראה, אני בסוף די מפחד להישאר עם שלושה ילדים לבד. זה הפחד. אם עכשיו אנחנו חס וחלילה מתגרשים, אני עם שלושה ילדים, זה סיפור. עגלה ושלושת המעלה, כאילו אני מדמיין את הדבר הזה, אני בקם והם שלושה, עם שניים אני עוד יכול לזה. ודבר שני, שלושה כבר הם ניצחו, הם הרוב. הרוב כבר שניים, עכשיו אנחנו עוד יש כוחות, ושלושה גם הם ניצחו. אז אני מפחד מהדבר הזה, וגם הדברים שדיברתי איתה עליהם, היא אמרה, תשמע, זה ממש הגיוני, כאילו שבוא נדבר על זה. ואנחנו כנראה שנלך לטיפול, אנחנו כאילו מחפשים עכשיו את המטפל או מטפלת הנכונה, היא רוצה מטפלת משום מה, ואנחנו עובדים על זה, מנסים לחפש, קשה למצוא. יפה, אבל מני, אבל אתה אומר לי עכשיו את הפחד, שאני יכול להבין מאוד את הפחד, של להיות לבד, של סטטוס של גרוש, בסדר, יש פה את הפחד, יש פה את הריק ואת הרצון למלא אותו, אבל לא דיברת על הדבר עצמו. מה זה הדבר עצמו? האינטימיות. ברור שאני לא מדבר על הדבר עצמו. אנחנו בפודקאסט, אנחנו לא עכשיו באים לפתור, לא טיפול, אנחנו לא באים לזה. בוא נדבר על הדברים באופן לא, כללי. אבל אתה יודע, לפחות תן פה איזה משהו שנוכל לדבר עליו בפודקאסט גם. זה לא שעכשיו... נו, אז אמרתי, האינטימיות. לא, אבל נגיד לצורך העניין, אתה יכול עכשיו לפתוח ולהגיד, תראה נועם, הרי אתה יודע שאני כגבר, יש לי נקודה שאני יכול להתפזר להרבה מקומות. אני רוצה להשפיע. אני כגבר רוצה להשפיע. אני רוצה להשפיע פה, ואני רוצה להשפיע שם. ועכשיו שאומרים לי, תשפיע על האישה הזאת, תהיה עכשיו איתה בתוך מרחב ש... זה קשה לי. זה קשה לי לייצר תהליך של צמצום, של קשר, של היקשרות, של חיבור. תן לי להמשיך את מסע הפיזור שלי בעולם. יכול להיות שבמיקרו... יש בו משהו, כאילו זה נכון שביחד אז כאילו יותר קשה לי, ובחוץ יותר בלהשפיע בחוץ, אבל אני לא רואה באמת את הקשר, אני חושב שדווקא אם אתה מחובר ואתה משפיע בתוך הבית, ואתה כן עושה את הדבר הזה, להפך, בחוץ עוד יותר יגדל, אני לא רואה את זה. כן, אבל זה הבנה שחלטנית. ברור, ברור, על מה אנחנו מדברים פה, על רגש? תראה, הרי הרבה פעמים מה שקורה להרבה אנשים שהם לוקחים כל מיני תפיסות הגנתיות שלהם והם מייצרים אידיאליזציה סביב זה.
נגיד לצורך העניין, אני כגבר רוצה להשפיע, ואני רוצה להיות מוערך ולקבל הרבה מאוד אהבה בהרבה מאוד מקומות, אז אני עכשיו אבוא ואגיד שזאת בעצם התכלית. אני כגבר צריך להיות בעצם עם הרבה מאוד נשים, כי ככה גם הקופים נראים, ובעצם אנחנו יכולים לייצר... אני לא שם, אני לא שם. אני לא באזור. אני הפוך. אני בצמצום. אני כאילו באימנעות. אני הפסקתי לצפות בפורנו. הייתי צופה בפורנו, הפסקתי כבר 5.5 חודשים. וואו, מדהים. לניקיון מוחלט ונפלא לי. מדהים לי. אני חושב שקצת זה קצת מגיע קצת לטיפה לאנורקסיה מינית קצת. כאילו זה מגיע כבר לאזור הזה, שאני כאילו ממש באימנעות ולא... מרוב שטוב לי אני כאילו לא מזיז. טוב לי ואני יודע לתעל את האנרגיה הזאת, טוב לי ואני יודע לייצר קשר, אני יודע לייצר חיבורים או... אני מייצר חיבורים, אני מייצר אנרגיה, אני יוצר דברים, אני מרגיש את הדבר הזה בגוף. לא מרגיש שזה הכי בריא בעולם, אבל אני עדיין במסע, אני עדיין מחפש ובודק ומנסה. אני לא חושב שאני עכשיו, אני לא מרגיש שזה זה הדבר. חסר פה משהו. יש פה איזה צ'ופצ'יק, אבל אני בינתיים קודם כל מנקה שולחן. אני קודם כל רוצה רגע לראות איך אני חי בלי הדבר הזה, אבל תשמע, ברור שבסוף זה... יש איזה מזון שאדם אוכל, אתה יודע, אם מישהי עכשיו יש לה הפרעת אכילה והיא לא אוכלת בכלל, מה היא עשתה בזה? אתה מבין? צריך לראות איך אני חוזר לעולם ופועל עם הדבר הזה. אתה מבין? איך אני חוזר לדבר הזה. אני חושב שכאילו משהו במוח שלי קצת נשרט. מה זה אומר? עם הפורנו והזה, עם המחשבות על איך מיניות צריכה להיות. המוח שלי קצת די נשבר. אתה מבין? אני צריך לנקות את זה. אתה יודע, זה... ואני מרגיש את זה, זה טוב. אני מרגיש את הניקיון הזה. אני מרגיש כאילו... אתה יודע, אם הייתי עכשיו לחדר כושר, זה קרה לי אפילו שראיתי מישהי שכבר ראיתי פעם. ראיתי אותה לפני... ואני רואה איך התדר שלי השתנה לטובה. כאילו, איזה כבוד אני עושה בה, שאני כאילו מסתכל, אבל לא מתבונן, וכאילו, אני רואה את ה... את השינוי. ואני כל כך שמח עם זה. אתה לא מבין מה זה עושה לי. זה כאילו... זה כאילו בדיוק הגיע לנקודה שאני רוצה, כי תמיד היה חוסר הלימה בין הבן אדם שאני לבין הדבר הזה. כאילו, זה היה כאילו, ועכשיו אני כאילו מתחיל להרגיש שאני, אתה מבין? אני כאילו, כיף לי מה שאני אומר, ושזה מתחיל להתחבר עם הלב הנכון, ויש לי איזה כבוד שאני עושה באופן כללי. אבל זה כאילו, ההתמכרויות, כאילו, זה כאילו כבר מקור שהוא... ואתה מרגיש שהיום שאתה נקי, אתה לא יודע לתעל את המרחבים האלה של חיבור וקשר לתוך המרחב הזוגי שלך? לתוך המרחב הזוגי אני מרגיש בשיתופי פעולה, אני מרגיש בנתינה, אני מרגיש ביכולת להכיל ועצבים שנרגעו ויכולת לבטא את עצמי יותר טוב, אבל לא במגע. שפת המגע היא תמיד הייתה קצת חסרה לי, אתה מבין? אבל איך הגענו אליי? כאילו, באנו לדבר באופן כללי, לא? מה עכשיו? אנחנו, פתאום אנחנו התחלנו, הגענו לטיפול. אז תספר, מה אתה בעצם עושה? זאת אומרת, עוד מעט יש סנדן דרך, לא? נכון. מתי? ב-15 לדצמבר. מה הולך להיות שם? תספר, איפה זה נמצא? תראה, בגדול סדנה דרך הרעיון שלה הוא לתת כלים, לתת ידע וכלים, כי בסוף הרי כולנו עושים עבודה פנימית. אפילו הבן אדם שנראה לך בקצה הרחוב גם הוא עושה עבודה פנימית, אבל בדרך כלל העבודה הפנימית שהוא עושה זה ביקורת, זה כעסים, זה הלקאה, זה תנאה, זה... אנשים עושים עבודה עם עצמו כל הזמן. אבל הרבה פעמים לאנשים אין את הידע ואת הכלים איך באמת לייצר טרנספורמציה, איך באמת לעשות שינוי, איך באמת לעבוד נכון עם הנפש. כי בסוף, ברגע שהעבודה היא מדויקת, אז אנחנו גם נראה תוצאות. וברגע שהעבודה היא לא מדויקת, אז אנחנו נראה אותנו בעצם עובדים במקום. ובסוף אני חושב ש...
כל בן אדם, לא משנה אם הוא עוסק עכשיו ב... נקרא לזה בהתפתחות, כל בן אדם בעצם יש לו את התקרות זכוכית, ויש לו את המנגנונים שלו, ואת ההפעלות שלו. ואפילו אם בן אדם עכשיו הוא לצורך העניין מוכר בחנות בגדים, גם לא יכול להיות מקומות שבהם הוא עכשיו מקובץ בגלל לקוחות, ויש לו קושי לבטא את עצמו, ויש לו פחדים שמנהלים אותו, ויש לו זוגיות שהוא לא מצליח לדעת איך לעבוד איתה נכון. אז כל בן אדם יש לו את היכולת באמת לייצר תהליכי גדילה. כן, אתה אומר אבל ידע וכלים, ושאני חושב על זה, אז כי עשיתי את הסדנה, אז אני חושב שזה... סדנה חווייתית, זאת אומרת, כאילו זה ידע וכלים, זה נשמע כאילו באים לאיזה כיתה ומקבלים ידע וכלים, אבל לא, זה עוברים שם תהליכים, זאת אומרת, יש שם, אם עכשיו הייתי צריך להמחיז את זה, אז הייתי צריך להגיד, לא, מופיעים, אתה מבין? זה לא רק ידע וכלים, אתה נכנס פה לאיזה משהו שהוא מתחיל בהתחלה כזה באיזה לייט, ולאט לאט נכנס לדברים שאתה צריך לשבור. כן, זה לונה פארק. ממש, וזה, אני חושב שזה, עשית הסדנה הזאת מעל 7 פעמים, וכל פעם עבדתי על משהו אחר. כל פעם יעני, וגם אייל קסי הזה שעשה איתי פה את הפודקאסט, גם דיבר על, על הסדנה הזאת, וכמה היא משנה חיים, וכמה זה, כמה זה מטורף. כי בסוף תראה, בסוף ידע שהוא רק הכרתי, הוא בא והולך. כלומר, אפילו עכשיו בפודקאסט הזה, אם אנחנו ניתן עכשיו את סוד האינטימיות המלא והשלם, וניתן עכשיו הבנות על זוגיות או על גידול ילדים, אז בן אדם עכשיו ישמע את זה וזה יהיה נחמד וזה יהיה טוב, ויכול להיות שהוא ילך עם זה איזושהי כמה ימים, אבל זה יתפייד. כי המנגנונים שכל אחד מאיתנו יצר הם מאוד מאוד חזקים. אז כדי באמת לעשות שינוי, כדי באמת לעשות תהליך, אני לא רק צריך לייצר תהליכים של למידה ותהליכים הכרתיים, אני גם צריך חוויה, אני צריך גם פרקטיקה, אני צריך בסוף לשנות את הדבר הזה. זה תהליך. יש תמיד איזה משהו כזה שאתה רוצה לשנות, דוגמה, לא יודע, לעזוב את הבית עם ההורים, אתה גר עם ההורים, ואתה רוצה לצאת, לעבור לסחירות לבד. כאילו זה משהו ממש חזק, שאותו מטופל שמגיע, או אותו משתתף, כן? ועושה רשימה של מלא מלא דברים, שאומר, טוב, אז אני צריך לעבוד ולצאת, וכאילו הכל כאילו שכל, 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 ואז אתה בא ואומר, רגע, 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 למה אתה כן רוצה להישאר בבית? מה כן? כאילו כל הזמן, עכשיו יש מלא, מלא דברים. אם אני חושב על עצמי, נגיד עכשיו על הקריירה, ואיך אני לא פורץ את התקרת זכוכית, ומה הדברים שאני כן מפחד ואני לא שם לב, או מה אני גם אוהב להישאר במקום שאני נמצא. זאת אומרת, הסממן שלי, שהוא תמיד מדליק לי את כל האורות, זה שיש קרייסס, ואני פורח בקרייססים. זאת אומרת, שפתאום יש קורונה, ואף אחד לא עובד, אז אני נרגע. אני אומר, מותר להיות לוזר. יצאתי מהמרוץ. כן, בדיוק. ואז כאילו פתאום אני מבין כמה אני במאמץ ביום-יום, כמה אני לא פועל מתוך הנאה, כמה אני לא מחובר ללב שלי בדברים שאני עושה כל הזמן, כמה אין לי באמת את האומץ לשבת ולכתוב עכשיו את הסטנדאפ שלי, לנגן את המנגינה שלי, איך אני מנגן את המנגינה שלי, תמיד אני יושב ומתייעץ והולך, והוא אמר ככה, והזה אמר ככה, והזה אמר ככה, ויושב עם הכותבים האלה, ומחפש כותבים יותר חכמים, ובסוף, רגע, פתאום משהו שיוצא לי ככה בשלף מהזה, פתאום הוא הכי מצחיק את כולם, וגם אז אני מטיל בזה ספק, אני כאילו אומר, לא רק אני לא הבנתי, גם הקהל שצחק לא הבין, אני תמיד יוכל להטיל בזה ספק במקום שבי, והיום אני יכול להגיד לך שאני עובד רק על המקום הזה. אני יכול להגיד לך, אבל שזהו אינטימיות. הרי בסוף, נגיד אם אני עכשיו אדבר על המרחב שלי, שברוך השם יש עכשיו הרבה מאוד ילדים, ואישה, ואחרי לידה, אז בסוף, הם כל הזמן ייצרו מגע, ברמה כזאת או אחרת, של בקשה, של דרישה, של הצקה, שכל הזמן יש מגע. עכשיו, אם אני יודע לייצר אינטימיות, ואני יודע לייצר נוכחות, אז המגע הזה הוא מלטף, הוא מגדל, הוא נעים, הוא,
הוא עוזר לי לייצר תהליכים של ברור, של הקול שלי בתוך הזוגיות, והקול שלי בתוך המרחב עם הילדים. אבל אם אני מייצר הימנעות, או בריחה, או ניתוק, אז בעצם לאט לאט המרחב הזה של משפחה יכול לאיים עליי, וזוגיות יכול להפריד אותי, ואני אנסה להירתע ממנו. ואני יכול להגיד לך ש... נגיד בהסתכלות שלי, אני מרגיש שכל ילד בנקודה מאוד עמוקה לא רק גידל אותי באבהות שלי, ולא רק גידל אותי במקומות שהוא נוגע בי ולוחץ לי, אלא זה הופך להיות מרחב הרבה הרבה יותר מפגיש. כלומר, ככל שיש שם יותר נפשות בתוך המשפחה, אז כאילו, אתה לא יכול לברוח מעצמך. מה היה לך שאמרת, אוקיי, זה עכשיו, אני, פה זה עניין של בכלל שמתי לב, אני רוצה לעבוד עליו. אני יכול לפרט בערך את כל הלוז היומי שלי. תן אחד משהו שהוא הכי... אני אגיד לך שנגיד עכשיו מול הלידה שלו. אז הרי יש לי כל הזמן קונפליקטים. יש לי כל הזמן חלקים פנימיים ש... רגע, אולי עכשיו הילדים, זה יהיה להם יותר מדי. עכשיו עוד, ואיך הם יקבלו אותו, ורגע, ומה זה ייצור בתוך הדינמיקות שלהם. ואיך הם רואים אותי בתוך הדבר הזה. מצד שני גם מקומות של התרגשות ושמחה, וכל החלקים האלה הרצפים. ועכשיו הילדים לא נותנים לך לברוח מהחלקים האלה. הם יפגישו אותך, הם יראו אותך. אבא, למה אתה עצוב עכשיו? אבא, למה אתה שמח עכשיו? אבא, כל הזמן יעשו את הנגיעות האלה. עכשיו, אם אני נרתע או נמנע, המגע הזה יעצבן אותי. הוא יאיים עליי, הוא יפחיד אותי. אני ארצה ילדים, אבא עכשיו אוכל, תעזבו אותו בשקט. המגע הזה בצלעות שלי, החיפוש הזה אחר הקונפליקטים שלי, הוא מעצבן אותי, הוא לא נעים לי. אבל האם באמת ההסתכלות והכוונה שלי היא לתוך מרחב של הרחבה, של אינטימיות, אז המגע הזה הוא רק הופך להיות נעים יותר. כי אין שם רתיעה והימנעות. אז מה עושים? מה עושים כשיש הימנעות וכאילו מה, איך פורצים את הדבר הזה? אז תראה, אז נגיד בסדנה אנחנו ממש מדברים, יש לנו כלים, כמו שחלקם אתה זוכר בטח וחלקם אתה יודע, אבל בסוף אם אנחנו רגע נשתמש רגע בכלי הזה פה בפודקאסט למקום הבנתי, אז אחד היסודות של ההסתכלות שלנו זה הכל דודי. עכשיו אני יכול להסתכל על זה רגע בשפה יהודית. מה זה כל דודי? ברמה הפשוטה זה שאם אני שוב, אם אני אדבר רגע בקובע היהודי שלי, אז זה ודאי השם יתברך מדבר איתך. ואם אתה מקשיב טוב, אתה תשמע איך כל יום ויום השם מדבר איתך ואומר לך לגדול, ומשמיע לך את השיעורים שלך ואת הנקודות שלך, ואת כל דודי דופק שמבקש ממך להיות אדם גדול יותר, נוכח יותר, אמיתי יותר. והוא יביא לך את זה בכל דיבור ומפגש שהוא. אם אתה מקשיב ואם יש לך לב, אבל אם אתה מסתכל על זה גם רק, רגע, לא בכובע היהודי, בכובע הפשוט, אז כמו שאשתך, בצורה הכי, הכי פשוטה, יודעת עליך אפילו יותר מה שאתה יודע על עצמך. כלומר, לפני שאתה בכלל מתחיל להבין שאני מופעל, שאני עצבני, שמישהו יצבן אותי בכביש, או מישהו, אתה בא הביתה עם הפרצוף שלך, אשתך, מה קרה מני? כלומר, אנחנו יודעים לזהות אנשים ולקרוא אנשים מ-day one. זה חלק משלבי ההתפתחות שלנו וההישרדות שלנו להבין רגע מה קורה עם ההנקה של אמא. אז מגיל אפס אנחנו קולטים ותופסים את המציאות, ולכן אנחנו נוכל לקלוט את הצד השני יותר טוב מה שאנחנו הרבה פעם קולטים את עצמנו. כלומר, ודאי, ככל שאדם עושה תהליכי גדילה, אז הוא יוכל להבין את עצמו גם יותר מהר, אבל עדיין הסביבה הרבה פעם תקלוט אותו עוד יותר חזק וטוב. זה אומר ש... לא משנה מה קורה איתי, אתה עכשיו תוכל, בתור מי שגם מכיר אותי, תוכל להגיד לי, וואי, נועם, האמת, אני מרגיש שהיית קצת חסום עכשיו. או אני מרגיש שהיית ממש פתוח ולבבי היום. כן? ואני אוכל לזהות אותך בצורה עמוקה. עכשיו, אנחנו יכולים לעשות פה מצב כזה שאני כל הזמן מעדד אותך ואתה מעדד אותי, אבל בסוף זה ייצר תלות. אנחנו בסוף רוצים שכל אחד ידע
לעבוד ולזהות את עצמו. אז מכיוון שאנחנו כל כך, הסביבה כל כך מזהה אותנו, היא ישר תלחץ בכל הנקודות הכי עמוקות שלנו. כלומר, מספיק שאתה רק בבית, אז הילדים, גפן ונועם, יוכלו עכשיו בדיוק ללחוץ על ה... אתה יודע, מספיק שאתה רק תהיה בהקשבה, תגיד מה המציאות מדברת איתי, ואתה תראה איך כולם יודעים ללחוץ על הנקודות הכי חזקות ו... גם ברמה הסטנדאפיסטית, זאת אומרת, גילו, גם ברמה של הקהל, הקהל יודע. קהל יודע. אז היה לי לפני חודשיים, הייתה לי איזו הופעה ש... לא קנו כרטיסים, קנו קצת. החלטתי שאני מבטל את ההופעה. אמרתי, זה לא מספיק ראוי בשביל זה. אף פעם לא עשיתי את זה. תמיד כאילו ארגנתי קצת מוזמנים, עשיתי את הדבר הזה. והתחלתי לשבת, להבין כאילו איך זה קרה, מה עשיתי, מה לא עשיתי. האם לא פרסמתי כמו שצריך, האם לא הפצתי זה כמו שצריך. ובסוף הבנתי, זה מה שאלוהים החליט. כאילו, בסוף זה המסע, זה מה שהוא רצה שאני אפגוש, ומה אני יכול לראות עכשיו, מה הוא מבקש ממני. מה הוא מצפה ממני? מה אני מצפה מעצמי? כאילו, בסוף אנשים לא עושים לי דווקא שהם לא באים. וברמה יותר עמוקה אפילו הבנתי שהם אפילו לא בוחרים לבוא. זאת אומרת, בסוף, אם אני מסתכל על זה בצורה הרבה יותר עמוקה, אלוהים החליט שהם לא יבואו. אתה יודע, בסוף כאילו כל הדבר הזה. ויצאתי כזה להתבודד, ניסיתי להבין כזה עוד ועוד, ואז היה לי התגלות. יכול להיות שאני דיברתי עם עצמי, יכול להיות שדמיינתי שאלוהים אומר לי, הוא אמר לי, תקשיב, יש לי תוכנית עבורך, והתוכנית הרבה יותר גדולה ממה שאתה חושב. כאילו, זה הרבה יותר גדול ממה שאתה עושה עכשיו. אבל אני צריך שתהיה פה. ואם אתה לא פה, אתה לא תקבל כלום. כי אני תמיד בא אליו בטענות, עם קינה, אני אומר לו, איך וואי מצליח והוא בכלל לא עושה 0.0 ממה שאני עושה. הוא אומר, טוב, מסע שלך הוא שונה. אתה באת לפה למשהו אחר, ואני לא יכול לתת לך כרגע את מה שאתה מיועד לו, כי לא תוכל להחזיק את זה. אז סמוך עליי שמה שעשיתי לך עכשיו הוא בדיוק בשבילך. וואו. אתה יודע, להחזיק את הדבר הזה זה עצום. אני אגיד לך למה, כי הרבה פעמים בכל העולמות האלה של התפתחות ותהליכים, הסאבטקסט שעובר זה, מני, אתה יכול לעשות הכל. מני, תראה, תבין, תייצר, תביא את עצמך לשינוי. והכל בידיים שלך, זה הכל התודעה שלך, זה הכל החוסר כלים או ידע שלך, ותעשה, תפעל, תגיע. זה הסאבטקסט של מה שעובר שם. ובשפה היהודית אנחנו בעצם נדרשים לדבר בשני שפות. מצד אחד, נכון, יש לך את הבחירה, אבל מצד שני גם יש פה מציאות אלוקית. יש פה משהו שאני גם נדרש לקבל. ויש פעמים שזה לא עכשיו בידיים שלי. אתה יודע, אני יכול להגיד לך שנגיד אחד הדברים שלי היו מאוד קשים, אחרי השביעי באוקטובר, זה ש... אנשים התחילו להיות דוברי השם. אז בואו אני אגיד לכם למה בעצם השם עשה את השביעי באוקטובר. זה קרה בגלל זה, וקרה בגלל זה, וקרה בגללם או בגלל זה. עכשיו, בסוף, אם אני יכול לתפוס את הסיבה שלו, אז בעצם אני הענשתי את השם יתברך, הענשתי עם א', הפכתי אותו לאנושי, כי אני יכול לתפוס את הדעת שלו. עכשיו, כמו שאם עכשיו תהיה פה נמלה, ותנסה להבין מה, מה קורה פה. מדברים על אינטימיות. לא, אין לה בכלל כלים להתחיל להבין בך מה זה מיקרו, מה זה הקוס קפה, שלא לדבר על מה התוכן שאנחנו מדברים פה. כן? אז ודאי, אם אנחנו מדברים על אלוקות, להיות במקום כזה שאני עכשיו אסביר לך על האלוקות, זה לא רציני. בסוף היכולת שלי לייצר תהליך אמוני זה מתוך הבנה שאני לא מבין ואני יכול לקבל את המציאות.
הרבה פעמים אנחנו צריכים את שני הידיים האלה. מצד אחד לדעת, וואו, אני כרגע פשוט נלחם בתחנות רוח, אני דון קישוט שנלחם נגד כלום ושום דבר, ותתקבל, זו המציאות, תרפה. מצד שני, כן, יש לך כלים, יש לך יכולת לעשות שינוי. השם לא סתם שם אותך במקום הזה, בסיטואציה הזאת, בזמן הזה, כי אתה יכול להביא שינוי. והרבה פעמים אנחנו הולכים או לצד הזה של קדימה, תשנה, תעשה, אבל אז הרבה פעמים כשזה לא קורה כמו שאני מצפה או רוצה, אני כל הזמן, אז מה? אז מה נדרש ממני עכשיו? מה נדרש ממני? וכל הזמן זה לחץ, זה מתח, זה עשייה, זה... תנשום. יש גם... אתה לא לבד על הספינה הזאת. כשאתה בכיוון, אתה בכיוון. אתה יודע, בסוף אתה יכול ללכת. אני המון שנים הייתי חרוץ טיפש. איזה מושג יפה, חרוץ טיפש. חרוץ טיפש. העיקר להופיע, העיקר להגיע למועדון. יש לזה את הכוח של זה, אי אפשר לשנות את זה. השעות טיסה שאני עברתי, יש להם את הכוח שלהם. יש לזה את המתנה של זה. אבל הימים האלה שהייתי חוזר הבית, אחרי שהייתי תוכן מועדונים, כל יום, מופיע 7 ימים בשבוע, 8 פעמים בשבוע, אתה יודע, מפציץ, כאילו. יש לך אותי רגע, כאילו, זה לא הכיוון. זאת אומרת, כאילו, אני... בסוף אני תוכן מים. זה לא שהגעתי עכשיו וישבתי במהלך היום ואמרתי, מה הדבר החדש שאני עושה? וואלה, שחזרתי חומרים, דאגתי להיות באזור הנוחות, תמיד דאגתי להפציץ, בחרתי את הספוטים הנכונים, המקום הנכון, הזמן הנכון. והיום אני מבין שזה לא עובד ככה. לפחות בזה שלי, אתה יודע, כאילו... א', ראיתי מלא סטנדאפיסטים שבכלל לא מגיעים ומצליחים. ודבר שני, אמרתי, רגע, אבל איפה התכנון פה? כאילו, מה אני מכין לפני שאני מגיע? ואז ראיתי את כל הפחדים. קשה לי לבוא, אני מרגיש שאני כאילו, אם אני מביא עכשיו קטע ממש חדש, או מדבר ממש על עצמי, אז אני מרגיש שאני עובד עם תחתונים על הבמה. אתה יודע, זה כבר לא נוח לי. כן, אתה שומע את הקשר בין האינטימיות בבמה לאינטימיות בזוגיות. אתה, כן. לא חשוב שמות, לא חשוב שמות. ובסוף אני גם, תשמע, אתה מכיר אותי, אני חורש על דרך גבר ועל כותביות וזכריות ומבין שחדירה לתוך אישה או אינטימיות או חדירה לתוך זה, זה בדיוק המקום שאתה חודר איתו לעולם. בסוף, איך שאתה חודר, אתה פורץ, איך שאתה, כאילו כמה שאתה, כאילו בסוף, אין איזה, זה לא, כאילו... מה זה הצלחה? הצלחה היא בסוף הוא הגיבור שקובץ יצרו. זה שמסכים לפרוץ את הגבולות ולעמוד באתגרים. לא כי, אוי, זה קורה לי. לא, איזה כיף. אה, דווקא היה נעים בנפילה הזאת. אתה מבין? ואז אתה רואה את הדמעות שהן של קושי, אבל הן דמעות של שמחה. אתה אומר, בוא נע, אני גדל עכשיו. אני מבין כאילו מה קורה פה. ווואלה, אתה יודע, אני נזכר בימים האלה שהייתי בא ותוכן במות, והיה קשה לי. עדיין, הייתי יושב, חוזר בוכה באוטו, כאילו, הרמת בדידות שהייתה שם הייתה תאומית. מה? לא, אז אתה מרים לי שוב להנחתה של... אז איפה הדמעות של שמחה, עושר וכאב בתוך הזוגיות? איפה להביא את עצמך לגמרי? איפה להיות בעמדת... עובדים כפר. תראה, אתה יודע, הרבה פעמים, אנחנו כגברים, הרי זה כל כך נוח וקל לנו לקחת את כל האנרגיה הזאת למקום התעסוקתי. יש שם כסף, יש שם תהילה, יש שם השפעה, יש שם ערך, יש שם הרבה מאוד דברים. זוגיות, אתה יודע, אם אני עכשיו אחזור הביתה, ולצורך העניין, אתה יודע, שבועיים אחרי לידה, אשתי עכשיו רוב הזמן שינה מניקה אוכלת, ואני עכשיו עשיתי מדיח, ועשיתי כביסה, והבאתי את הזה, וקיפלתי וניקיתי, ואתה יודע, הקירות לא ימחאו לי כפיים. הווילונות לא יגידו, נועם, איזה מדהים, הפצצת. הצלחת גם להכניס את את המחוות. עשית כזאת קונסטרוקציה. לא שתפת אותו ידני. אין את המחיאות כפיים, אין את התהילה הזאת. יש שם
קול מאוד מאוד חלש. אבל בסוף זה הקול העיקרי. זה הקול בעומק, הוא הכי חזק. כי... מתי אתה בונה את עצמך? שאף אחד לא רואה. נכון, אבל אתה יודע, בסוף, שאתה תעמוד בגיל 80, ואתה תגיד כזה, אוקיי, אני... וואלה, סיימתי את תפקידי על הבמות, סיימתי עכשיו... הזיכרון הכי חזק יהיה שלא יודע, שליווית את נועם לכיתה א', שהוא ישב איתך ודיברתכם על זוגיות שהוא היה בבר מצווה שלו, שלקחת אותו פעם אחת לאיזה ערב על הים עם סקש ו... והראית לו את הכוכבים. בסוף, אתה יודע, הרי מדד האושר העולמי, ישראל תמיד מככבת לא בגלל שהמצב הביטחוני פה טוב, ולא בגלל שקל לקנות דירה בתל אביב, ולא בגלל שהאייס קפה פה הוא טעים. בגלל שאנחנו אנשים מאוד מחוברים, אנחנו מאוד משפחתיים, אנחנו אנשים קהילתיים, אנחנו מצליחים לייצר את, את המרחבים של, של קשר, של אינטימיות, של, של משפחה, ש, שזה בסוף הנקודה הכי... הכי מתוקה שיש. אני מקווה שהצלחתי לשווק לך להביא עוד ילד לעולם. בסוף זה, בשביל זה באת. בשביל זה התכנסנו. אתה יודע שלפני 3 חודשים, הבן שלי החמוד התעורר ב4:30 בבוקר. לא יודע, פתאום בא לו לחלק עיתונים, לא יודע מה בא לו. כי הם קמים מוקדם. והוא ישב איתי פתאום, ערני, 5:00 בבוקר. 5 דרך אגב זה צהריים, אתה יודע, אני... ואני אומר לו, פתאום היה לי כזה רעיון, אמרתי, לא, אתה רוצה לראות איך הכל מתחיל? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אתה רוצה לראות את השמש עולה? בוא, אני אקח אותך לאיפה שהכל מתחיל. הוא אומר לי, כן, התרגש. ושמתי אותו באוטו, לאחורה, ונסענו לים. וישבנו שם על החוף, והסתכלנו על הים, והשמש עלתה מאחורינו. לקחתי אותו לזריחה, ועמדתי עם הפנים לים. יש מטומטמים כאלה? במקום לקחת אותו דרומה, לעמוד לראות השמש עולה, הלכתי לצד השני. אבל הוא לא ישכח את זה. השמש לא עלתה בכיוון הנכון. לא הבנתי את הפאנץ', כאילו, כי הייתי בטוח שאז התחלנו לראות לאט לאט את השמש ככה מתחילה לגעת בגלים וראי את הצבעים שהיה נצבר. לא בכיוון הנכון. וזהו, ואחר כך לקחתי אותו, כמה ימים אחר כך לקחתי אותו לאותו נקודה וראינו את השמש שוקעת, אבל... כן, תשמע, אני מסכים עם המקום הזה, אני פשוט... אני חושב שאני כן רוצה לעשות עבודה. אני חושב שאני כן רוצה לקחת את הדבר הזה לנקסט לבל ולראות מה עושים. לראות איך פותרים, לראות מה עושים, לראות ללבן את העניינים. אני חושב שבסוף זה לא רק אני. יש גם את אשתי. יש לא, גם... בדיוק, תמיד זה 2 לטנגו. כן, ברור שאני אשם והיא צודקת, אבל בסוף, בסוף הדבר הזה, זה, ואני חושב שוואלה, יש לי אחלה פרטנרית. שמוכנה להקשיב, יודעת לעשות תהליכים, יודעת לקחת את עצמה בידיים, ואם היא מבינה משהו, זה קורה. אתה יודע, אם עכשיו אני מנסה לחשוב על לפני הניסויים, או בתחילת הניסויים, שבאנו אליך לקליניקה ודיברת איתנו על, על להפריד את הכוחות, זאת אומרת שקורה עכשיו משהו, והוא שלי. ואם את באה ואת מאשימה, לא יקרה כלום. ואיך את מגיעה עכשיו ואת שואלת שאלות סקרניות? וזה ממש קרה לי באזור של הפוקר, שהפסקתי עם הפורנו, התחלתי להתמכר לפוקר, התחלתי לשחק, שחק, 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 ואמרתי, אני מפסיק, ופתאום כן הלכתי, וכן הסתרות, וכן הדבר הזה, והיא הייתה שמה... אני שואלת אותך בתור חברה, אתה חושב שזה באמת נכון לך ללכת היום לשחק? הכי ככה, ואני בקריז. מדהים, אני רגע אסביר את זה, כי לא כולם אולי הבינו את התהליך הזה, כי הוא מאוד חשוב, שהרבה פעמים אנחנו נוכל לראות בתוך זוגיות ריאקציה של אחד מהצדדים, שהיא
כתוצאה מהצד השני. כלומר, בגלל שנגיד יהודית לוקחת עליך אחריות יתר, אתה בצורה עמוקה, אתה לא לוקח אחריות על המקום שלך. וברגע שהיא משחררת את המקום הזה ולא לוקחת עליך את האחריות יתר, אתה באמת יכול לפגוש את הדבר הזה ולעשות איתו תהליך. והרבה פעמים ברגע שעכשיו מישהו עכשיו צופה בפורנו וכל הזמן החברה שלו בודקת אותו ו... אז גם יש פה בחינה של מים גדובים עם טאקו, זה הרבה יותר מתוק שיש פה אפילו אלמנט של הסתרה ו... ובריחה וסיפוק וריגוש, אבל גם בצורה עמוקה הוא הרי בורח ממנה, כאילו היא לוקחת אחריות על הפורנו שלו, על העיניים שלו. ואז הוא בעצם בצורה עמוקה לא יכול באמת להתחיל לגדול שם, כי הוא לא לוקח אחריות על הדבר הזה. אבל אם נחבר את זה רגע שוב לסדנת דרך, למקום הזה שבסוף כולנו עושים מלא עבודה. גם הבן אדם הזה שעכשיו הוא כל הזמן מסתיר את זה, ומתחמק ובורח, בחוויה שלו הוא סיים את היום והוא מותש. אבל את כל האנרגיה הזאת הוא פשוט השקיע רק בלהסתיר, בלברוח, בלי באמת לקחת את אותה אנרגיה, שזה בסוף אותה אנרגיה, ולייצר שם באמת תהליך של שינוי וגדילה ולקיחת החיות. אז בוא באמת נדבר קצת על, על הסתרות, ברשותך. אני כאילו פשוט, אני דור שני של מסתירים. כאילו, אמא שלי, סבתא שלי הייתה מסתירה אצל המלך, אתה יודע, כמו שאומרים. באמת, זה... זה רמה שאני רואה אותה ברמה גבוהה. אצל אמא שלי עדיין, במקומות, בדברים, והיא קנתה את זה והיא שמה את זה בתיק ומסתירה. אמא, הוא יודע שאת קונה את הסיר הזה, על מי את עובדת? את לא מוציאה אותו מה... אתה מבין, היא קנתה איזה סיר ואז היא שמה אותו בתיק שהוא לא יראה שהיא קנתה. אמא, הוא עדיין, הוא כבר הוא צוחק על זה, אתה מבין? אבל היא חייבת להסתיר, אתה מבין? והיא בת 76. וזה מטורף, כי זה עובר בירושה. אני רואה כאילו את אחותי, ולא תמיד מדברים על דברים, וזה גם עובר אליי. אתה יודע, אני מסתיר דברים מיותרים, אתה יודע, נגיד... יפה, אז נגיד לצורך העניין, הנקודה הראשונה שאנחנו רוצים, זה לא עכשיו גם להאשים או לתלות את זה שזה עכשיו... למה? זה עבר בירושה, זה לא קשור אליי. זו בדיוק הנקודה הראשונה. ברגע שאני עכשיו... לא, אבל מה? למה אתה? זה בסוף יש... אתה יודע, אם אבא שלך הביא לך כפה, אתה תביא לבן שלך כפה. והוא יביא לבן שלו כפה, והוא יביא לבן שלו כפה, וזאת כפה לדורות. אז אני אגיד פה, תראה, יש, הרי גם דיברנו על כיבוד הורים פה, וכמה זה משמעותי וחשוב. לא חשוב שמות. לא לייצר תהליך שבו אני כל הזמן מסתכל על המקום שהגעתי ממנו ורואה רק את הפסולת שם, כי בסוף זה אני. זה לא הכוונה. הכוונה היא... לבוא להסתכל מעין באתי, לא, ולאן אני הולך. יפה. אני לא עכשיו מאשים ותולה. אני אומר, תראה... זה נקודת התחלה. יפה. ודאי, כן. ודאי שאם עכשיו יש לי קושי באינטימיות, כלומר קושי במפגש לצורך העניין, ואחד הדברים שיצרתי, בגלל שיש לי את הקושי הזה לעשות את זה, אז אני אסתיר. אז אני אברח, אז אני אתנתק, אז אני אתפוצץ עם עצמי. אלה בעצם סוגים של פתרונות בגלל הקושי שלי להביא רמת אינטימיות גבוהה לתוך המרחב. כלומר, אני יכול עכשיו לסיים את היום, ויש לי עכשיו כל מיני דברים שיושבים עליי. עכשיו, להתחיל לפתוח אותם, לדבר, זה הרבה יותר מורכב, זה הרבה יותר מפגיש, אני יכול לקבל אולי ביקורת, אני יכול לקבל חוסר הבנה, אני יכול לקבל כאילו, אני... אז... הרבה יותר יהיה לי פשוט להדחיק את זה, להסתיר את זה, למחוק את זה, לברוח מזה. הרבה, הפתרונות האלה יהיו הרבה יותר זמינים ופשוטים. באופן כללי, פתרונות הגנתיים הם תמיד פתרונות הרבה יותר מהירים, אבל זה בעצם מה שנקרא דרך קצרה שהיא ארוכה. כמו שאני יכול לקום בבוקר ולעשות איזה מקלחת קרה, לעשות איזה ריצה, לעשות נשימות ומתיחות, ואני אהיה ערני בדיוק כמו כוס קפה. אבל מה אני אעדיף? כוס קפה. כוס קפה, ברור. אני הרבה יותר לייצר מקום שבו אני עכשיו משקיע בזוגיות, ויש לי דייט שבועי, ויש שיח, ויש פתיחות, וכל אחד מבין את לקיחת האחריות שלו, ובאמת לבנות את הדבר הזה. הרבה יותר פשוט זה... להסתיר. להסתיר, לברוח, להתנתק, ולצפות שמשהו ישתנה. כן, אבל בסוף המסתיר, כאילו, בסוף זה... יש איזה מכה שקיבלת. זה הכל דודי.
המכה שקיבלת, אתה רוצה להימנע מהמכה הזאת. יפה. ואז אתה אומר, אני רוצה, אני עושה את זה בשביל, יש המון המון תירוצים פנימיים של הדבר הזה, והחוסר יכולת להתמודד מול הוויכוח הבא. לגמרי. תראה, זה כמו עם הגוף. וזה קורה באופן אוטומטי. ואז אחר כך אני מגלה, ואז, אוי, להתקלף עכשיו, לבוא אליה, להגיד לה, תראי, אני בעצם אידיוט. הבנת עכשיו, זה כל פעם מחדש. תראה, זה לא אידיוט, זה פשוט כמו שאמרנו, זה דרך קצרה שהיא ארוכה. הרי בסוף זה כמו עם הגוף. ברגע שעכשיו אני מתחשק לי לאכול משהו, הרבה יותר פשוט זה לרדת למטה, ללכת לאיזה מאפייה, לדחוף איזה כמה בורקסים או מתוקים עם איזה אייס קפה. ווואלה, הרגעתי את עצמי, קיבלתי מלא סוכר, מתוק, נעים, אממה, אני ודאי צריך לדעת שאני הולך לשלם על הדבר הזה ריבית, ואפילו ריבית דה ריבית. אין מה לעשות. על כל פורנו, על כל בורקס, על כל דבר אני אשלם, ואז הגוף בהתחלה ידבר איתך בקצת עייפות, וקצת כאבי ראש, וקצת אולי פצעים, וקצת... כן. אבל בא לי, ואז אבל בדיוק, בא לי. ואז גזים, ואז כאבים, ואז עד שזה יגיע חלילה לגם שהכל דודי כל כך חזק שהוא כן. כבר אומר זהו, ואז בן אדם אומר וואי, בואי נה, אשתי רוצה להתגרש, איך זה הגיע? איך זה הגיע? זה כבר כל דודי שדפק 4 שנים כאילו, כן. ועכשיו הוא הגיע לבית דין. אמרת לי שבסוף הגבר שחק אותה רוצה להתגרש, בסוף הוא לא, זה האישה מחליטה. עכשיו במוצש, בהופעה, שאלתי איזה זוג, שאמרתי להם, אתם קרובים מדי בשביל להיות נשואים. אז אמרו לי, כן, זה פרק ב'. אז אמרתי לו, פרק א' זה היא עזבה אותך, נכון? הוא אומר לי, כן, מה נעשה? זה כאילו בסוף איזה מקום כזה שאתה אומר, יאללה, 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 ופתאום פח. אז גם משהו שאני חושב עליו ש... שדברים חייבים להיות מטופלים. אתה מבין, אם עכשיו יש מערכת זוגית, ומשהו לא קורה, ומטטים מתחת לשטיח, אפילו, אתה יודע מה? אני אקח את זה לעוד לבל, אפילו זה לא האישה. זה המערכת מקיעה אותך. יש איזו מערכת שאומרת, די, אתה לא עושה פה כלום, ושזה קורה, זה כבר על חזור, אתה יודע. לגמרי. אבל אתה יודע, תראה גם איזה יופי שבשנים האלה, אם לפני 20 שנה היית אומר למישהו, תשמע, אני הולך לטיפול, הוא היה אומר, מה הבעיה אצלך? אז החברה היום עשתה משהו מאוד יפה. היום רוב האנשים לא יבואו ויגידו, אני הולך לטיפול. הם יגידו, אני הולך למאמן, אני הולך לקורס התפתחות, אני כאילו... כן, שינו את המילים. כן, שקודם כל זה מדהים, זה נפלא, אין בעיה לעשות... לא, אבל גם איך היה תרבות שכאילו, אם אני צריך עזרה, אז יש עם זה בעיה, לא הבנתי כאילו למה... אז כמו שאמרנו, בסוף, הרי האנרגיה הולכת, עוברת. השאלה איך אני עובד. אני יכול לעשות פשוט בן אדם ששנים עושה את אותם פעולות, מגיע לאותם תוצאות, ובאותם לופים, עד שהוא אומר כזה, וואלה, אני רוצה רגע לקבל באמת דיוק ועזרה. ואני חושב ש... אתה יודע, אני יכול להגיד על עצמי בעניין הזה שאחותי וגיסי היו אחד המורים הגדולים שלי בזה. שהאחיינית שלי נולדה, אז אחותי באה ואמרה, כן, אנחנו לוקחים עכשיו יועצת שינה ויועצת הנקה ויועצת פה, ויועצת... ואני כזה, מה, בשביל מה אתם צריכים יועצים? כאילו, מה, הנקה זה הכי... תניקי, שינה שישנו, כאילו, מה... ואז השם ככה נתן לנו, שמע את הקול הפנימי שלי, אמר, ולבת הבכורה שלי, באמת, וואי, היה לנו לילות לבנים עד... עד שאמרנו, זהו, די, אנחנו כנראה עושים פה משהו לא מדויק, יאללה, צריך פה איזה ייעוץ. ואז אני זוכר ששם נפל לי ממש אסימון, כי... הרי עד עכשיו היה לי מקום של, אוקיי, אם יש לי עכשיו איזה לופ, אז אני אלך באמת לטיפול, כי גם אני מטפל, ודאי, אני לא יודע הכל, אני ודאי רוצה לדעת ולעבוד עם עצמי נכון יותר, מדויק יותר. קדימה, עד רבה. אנשי טיפול, כמה שצריך, מה שצריך. אבל בכלל ייעוץ, ואני זוכר שמאותו רגע ממש השתנה אצלי משהו במערכת של וואלה, איזשהו ענווה מול העולם. אני לא מבין במזגנים. יש אנשים שזה המקצועיות שלהם. נכון. אז קדימה, אז אני רוצה את איש המזגנים הכי מדהים שיסביר לי רגע איך לעשות את הדבר הזה. וואלה, תאורה, אני לא מבין בדבר הזה.
נכון. אני זוכר שנולד לי הילד הראשון, ואז אמרתי, חצ'מה, וזה, ופה, שאמרת לי, אין שום בעיה, כאילו, לקחת ייעוץ שינה, ואמרת לי שלקחת גם על הראשונה, גם על השנייה, גם על ה... שלישי. גם על השלישי, ואמרתי כאילו לעצמי, מה לא הבנת? מה לא הבנת מה זה? אמרת, וואלה, צריך לחזור על הדברים, להבין את הדברים, וכל ילד הוא עולם אחר, כל הכבוד. כי הרבה פעמים אני כגבר, אולי גבר מצוי, לתחושה הזאת אני יכול. את למדו אותי, אני יודע, אני מבין. צריך לעשות עכשיו ספורט, יאללה, עשיתי, ביותי קצין, עשיתי כמה קורסים שם בווינגייט, אני יודע לעשות את זה. אתה יודע, הרי ודאי שכל הטול הזה של מתיחות, וזה השתנה 1,000 פעם בשנים האלה שלא הייתי בווינגייט, וגם מה אני זוכר, אם אני רוצה עכשיו באמת לעבוד נכון, וואלה, יש אנשים, זה המקצוע שלהם, קדימה, תעזור לי, אני צריך עזרה, אני אשמח ללמוד ולהבין ב... כל כך הרבה מרחבים שאני לא יודע. כן, יש איזה משהו קצת אגו גברי של, אני אעשה, אני אפתור, אני זה, לא צריך עזרה, לא צריך כאילו כזה, ודווקא אתה רואה שהאנשים הגדולים יש להם יועץ לכל דבר. ממש. אני מה, אני יועץ אסטרטגי שעכשיו אני אתכנן אסטרטגיה, בוא ניקח יועץ אסטרטגי, הוא יתכנן את הדבר הזה, אני אביא את הלב, אני, אתה יודע, בסוף, בסוף הדבר הזה, אני זוכר שהיה לי זוג שהגיע אליי לקליניקה, והם היו מדהימים. הם באמת דיברו עם כל כך הרבה פתיחות, והיה להם אינטימיות מדהימה, ובאמת יכולת לייצר גם עצמיות שם, וגם יחסי גומלין, וממש ה... ובאמת בטיפול נראה לי השני או השלישי, אני שואל אותם, תגידו, אני אשמח ל... מה אני צריך לעזור פה? כאילו, זה נראה שאתם עושים זה כל כך יפה. תשמע, האמת היא, רק זה שאנחנו נמצאים פה במרחב הזה, ויכולים רגע לפתוח את הדברים, ואולי פה אתה יכול לראות נקודה מסוימת שאולי אנחנו לא רואים, או לדייק. אנחנו פשוט שמחים על זה. על ה... פה הנקודה, פה הדיוק. וממש קיבלתי מזה השראה, על ה... לא היה שם שום קרייסס, היה להם משפחה מדהימה, והם ניהלו זוגיות יפה מאוד, והם כאילו, וואה, אנחנו אפילו רוצים את זה יותר. כאילו... לגדול. מדהים. יפה. עולה לי כזה עוד על הגשמה עצמית, עולה לי כאילו, כאילו בא לי שואל איך מצליחים, איך זה, מה עושים, עולה לי מלא כאילו, עולה לי כזה... כאילו, אני עם הרבה רצון לאחרונה. ככל שאתה מנקה התמכרויות מהשולחן, ברגע שהורדתי פוקר, כאילו, ברגע שהפסקתי את הפורנו... קודם כל, מני, אתה אלוף. ממש, ממש, אתה יודע, זה עצום, זה ענק. תודה. אני כאילו מרגיש ש... תראה, בסוף זה... אתה מנקה התמכרות. ואז יוצא משהו, יוצאים דברים. ברגע שניקיתי את הפורנו, פתאום התחיל הפוקר לעלות. כאילו יצא שם עודס, ואמרתי מה, הפוקר אבל זה לא עניין. כשהיה גם פורנו וגם פוקר, אז הפוקר לא היה עניין, כאילו זה לא היה עכשיו איזה משהו. פתאום אני קולט שאני נרדם עם האפליקציה, ואני כאילו יוצא זה, ואני כאילו... אתה יודע, אני יושב פה בפודקאסט שלנו שיש על פוקר, ואני יושב עם... אלופי עולם, באמת, אנשים הכי מטורפים שזה. מה אני אומר, אני יודע לשאול אותם את השאלות, אני שמה, אני... עזוב. ואז קלטתי שזה ממש יושב לי על הנקודת כאב הזאת, זה ממש יושב לי על המקום. אתה לא רוצה לפגוש, אתה רוצה להלחש, אתה הולך להלחש את עצמך. ואז הבנתי שאני חייב לנקות את הדבר הזה. עד רמה שאני אומר לך לנקות גם את הפודקאסט. לא צריך את האנשים האלה בחיים שלי. אתה יודע, ברמה של... מה אני עושה? לאן אני הולך? אני רק... גם אני מצליח שם. כאילו, גם בפודקאסט וגם... אני, זה לא היה תוכנית, זה היה כאילו גיק. כאילו, זה היה רעיון. פתאום, וואלה, אתה יודע, הפודקאסט מצליח, הכל הולך שם טוב. מצטרפים ספונסרים, בואו... רגע, רגע, וואו, אני לא רוצה את זה בכלל, אתה מבין? אבל זה גם...
היה לי גם נוח. יופי, אני לא צריך להתעסק בסטנדאפ. יושב, עורך ספוטים של זה, אתה מבין? כאילו פתאום היה המקום הזה שכאילו אמרתי, דווקא מצאתי את הנחלה. אבל הסטנדאפ כל הזמן יושב שם ואומר כאילו, אתה לא מספיק אמיץ, אתה לא מספיק איזה, נקה רגע שולחן, נסה לאיזה. ואפרופו להאשים את ההורים, אני בסוף רואה את ההשתלשלות של מה שקורה, אבל אני גם יודע שזה ברור שזה לא פשוט. אתה מבין? אני רואה גם את הנפילות, ואני מתחיל כאילו להבין שזה חלק מהתהליך, ואני אומר, מה חשבת? לשנות עכשיו סדרי עולם, לשנות את השרשרת הבין-דורית, כי אמרת? כאילו, אתה שובר פה משהו שהוא הולך לזה, אבל מצד שני, בוא נראה, אם אתה עושה פה את השינוי הזה, זה לדורות, אתה מבין? כאילו, זה הטפח הזה, ואני כל הזמן נזכר בהשקטה הזאת ששלחת לפני המון שנים, של רק צריך להזיז קצת את האונייה הזאת, רק קצת, ואתה מגיע למקום אחר, בסוף האונייה נוסעת לאי אחר, ותמיד אני, לא, אני לא חושב שינויים גדול, רגע, בסוף אני, גם אמרת פעם בהקלטה ששמעתי אותה שוב ושוב, שכאילו, עם כל העבודה שעשיתם, שסיימנו את הבית ספר שמטפלים ושלוש שנים, ככה התקדמתם. וזה עשה לי, זה עושה לי טוב, כאילו, זה אפילו לא משנה. רק שההגה יהיה בידיים שלי, אתה מבין? כאילו, וואלה, אני אפול, אני אחזור, אני זה, אבל שאני הנהג, אתה מבין? שאני לא אשב עכשיו מאחורה, ושהחיים ייקחו אותי, לאן שיקחו אותי. וכל הזמן עולה לי, איפה אני נמצא? אני בכוח הראשון, בכוח השני, מי אני? ואני רואה את עצמי כל הזמן, ב-DNA, הכוח השני, ב-DNA, כל הזמן מחפש, שיעשו בשבילי, שאני אוכל לנוח, שאני אוכל לזה, וכל פעם שאני עובר לכיסא של הנהג, אני מרגיש נפלא. אני מרגיש כאילו, הנה, אני עד המכה הבאה, אתה מבין? כי יש לי גם נטייה גם לקפוץ יותר מדי קדימה, אתה מבין? לעשות את כל התהליכים ביחד, ולא לישון ולא זה, ואז אני, אפתות יוצאות לי, אתה יודע, חוסר שינה, ואז הכל זה, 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 ואז מה קורה לי בחולי? די, כבר הכל הלך מההתחלה. התמכרויות ועניינים וזה, והנפש הרגישה הזאת שלא מצליחה להחזיק את כל הדבר הזה. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לך שבאמת יש שני אנשים שונים. אחד שדובר אמת, שאוהב להסתכל בעיניים, ששמח לראות אותך, ואחד שקצת מתחבא. אתה מבין? גם אם היית מגיע לפה עכשיו, והייתי כאילו עדיין בשושו בזה, לא היה לי, לא היה לי כזה נעים, אתה מבין? כאילו, זה לא שאתה רואה אותי, את כולי, זה כמו שאני, אתה מבין? החפר הזה, אתה מבין? הדבר הזה. סתם, הייתי רוצה לשמוע קצת על אמת, על הכוח של הדבר הזה. מה זה באמת שדבריי נשמעים? מה זה להיכנס לחדר להגיד את הדבר הזה? מה זה הביטחון הזה שאנשים רוצים להשיג והם לא מצליחים להשיג אותו? לא יודע. דיברת עכשיו על הרבה נקודות. אז כנראה שמה שהכי עולה שם זה כנראה זה, אני לא יודע מה. תראה, אני שומע קודם כל את הכמיהה הזאת להצלחה. ואני חושב שבאמת, אתה יודע, כמו שהזכרת, בסוף ההצלחה הכי גדולה היא שמני יחזור להיות על ההגה. כלומר, ברגע שהציור של מני יהיה הצלחה, זה שהוא יפציץ באולמות ומלא משתתפים ומלא אנשים קונים את הכרטיס, הוא בעצם סוג של ייצור שיעבוד לאיזשהו דמות מסוימת, או לאיזשהו תפקיד מסוים, הוא יהיה גם תלותי מאוד, כי בעצם כל ההצלחה היא תלויה בסטטוס של הופעתי פה, וכך וכך אנשים קנו כרטיסים, וזה שיעבוד, זה לא הצלחה. הצלחה היא באמת שמני חוזר להגה,
והדרך לחזור להגה היא באמת דרך אמת. כי ככל שמני יהיה במקום, רגע, מה אני עושה פה? באמת, הקמתי עכשיו פודקאסט ענק על פוקר, ובכלל זה לא, זה ההתמכרות שלי. אני לא עכשיו באמת רוצה לעשות פודקאסט על... והוא יכול להיות רגע כנה עם זה, למרות שהוא מקבל תהילה וכסף, ווואלה. אתה שהיה פרקים שלמים שאנשים התקשרו ואמרו, מה זה? זה לא גורם לנו, זה גורם לנו להפסיק שחק, כי אני פה יושב, פותח רק את ה... לא לשחק פוקר, ואייל אף על זה, הוא אף על זה. כאילו, היה פרקים שלמים שלא דיברנו יד אחת, רק על איך אני מפסיק וזה, בסוף זה מסע. כן. אז בשביל זה צריך המון המון אמת. כמו, וואו, אני בעצם מבין שהנקודה היא לא עוד ילד במשפחה, הנקודה היא באמת, יש לי פחד בלהביא את עצמי לגמרי לתוך הזוגיות. יש לי פחדים פה. זה בכלל לא הילד. הילד זה בסדר, זה הכיסוי. זו אמת. האמת היא שוואלה, אני רוצה להפסיק להיות מובל בחיים האלה, ולהתחיל להיות מוביל, ולהתחיל לשמוע את הקול שלי ואת הנקודה שלי. נמאס לי להסתתר ולברוח. זו אמת. ככל שמני בעצם יהיה בעמדה שהוא מדבר יותר אמת, אז לא רק שלא יהיה שם פינות להסתתר ולברוח, אלא הוא גם לאט לאט יתחיל להרגיש את החוויית מנהיגות הזאת, כי הוא באמת, הדרך שלו סלולה, הוא רואה אותה, הוא יודע כרגע מה נדרש מנועם לעשות. ומשם הוא גם הגיע להצלחה, שזה לחזור להיות המנהיג של הספינה הזאת. התחלנו איכשהו לדבר על אינטימיות, איכשהו זה הגיע עם יהודית והילד וכל הדבר הזה, ואיכשהו זה התחבר ש... אינטימיות כזה, יחד עם ההצלחה, ומה אני מוכן להיות, איפה אני מוכן לפגוש. הגענו שם על הסתרות ואיך להגיד את האמת, וכל הדבר הזה בסוף התחבר לאיזה גוש אחד. אז בוא נסכם את זה כזה. תראה, קודם כל אני חושב שהנקודה הראשונה היא שאין דבר כזה אנשים שעושים עבודה פנימית ואנשים שלא עושים עבודה פנימית. כולנו עושים עבודה פנימית, כל בן אדם. כל אחד גם יש את הכלים שלו. ויש כאלה שהכלים שלהם נפלאים, והם באמת עושים תהליכים יפים עם עצמם. אבל אני חושב שהמתנה של הדור שלנו היא שיש באמת איזושהי הבנה שאפשר יותר. אפשר לייצר כלים הרבה יותר מדויקים, אפשר לייצר תהליכי גדילה הרבה הרבה יותר משמעותיים. וזה מתחיל גם בכנות, בוואלה, אני תקוע פה, אני בלופ פה, אני רוצה לעבוד על זה. ובשביל זה אנחנו צריכים הרבה מאוד אמת וכנות, כדי להבין באמת איפה אנחנו נמצאים. ואני חושב שבכלל, אנחנו כגברים, אז בגלל הרבה פעמים הרצון הזה להשפיע והרצון הזה להעניק, הוא יכול להיות באוכרנו, כי אנחנו הרבה פעמים יכולים לדלג על וואלה, אני חפר פה, פה אני סתם מחרטט, ופה אני מדלג, ופה אני מסתיר, ופה אני בורח. אבל הרבה פעמים בגלל שאני מקבל הרבה מחיות כפיים או ערך, אז אני יכול להמשיך על הדלק האלה שהם לא באמת מזינים. אם אתה נותן 10% מעצמך ומצליח, אתה יודע את זה. זה לא שאתה לא יודע את זה, אתה יודע את זה. אז זה נדרש מאיתנו הרבה מאוד כנות, כי אני חושב שבסוף, וזה גם המתנה שלדעתי שיש במשפחה ובזוגיות, שאשתי יודעת. אשתי יודעת בדיוק איפה אני מונח. איפה הנקודות שלי, איפה המקומות שלי, ואני חושב שאם הזוגיות היא בריאה, והיא מייצרת מרחבים אינטימיים, אז האמת הזאת של הגדילה היא הופכת להיות מאוד נעימה. כמו שילד שהוא גדל בבית שיש שם הורים שאוהבים ומאמינים בו, אז הגדילה הזאת היא נעימה. היא לא צריכה להגיע לכאבי בטן ולשלשולים ולגזים, כי אנחנו מקשיבים לכל דודי הזה שמזמן לנו הזוגיות, המשפחה. אז אני חושב שיש פה מתנה אדירה, שאני חושב שיותר ויותר אנשים מתחילים להקשיב, לא רק לפודקאסטים, בכלל, להתחיל להקשיב, מה קורה איתי, לאן אני הולך, מה אני רוצה. ואני חושב שברגע שאנחנו באמת נצמדים לאמת הזאת,
נפגשים עם האמת הזאת, אז היא צועקת, היא אומרת, היא... ואז מתחיל הכיף. ואתה אומר, אז אתה יודע, נגיד, אני חושב שאתה יכול להעיד את זה הכי חזק, עכשיו אחרי כמעט חצי שנה של נקיות, שאתה אומר, בואי נע. לפני חצי שנה, אני, כמות האנרגיה שהשקעתי, והייתי בהתמכרות, אבל כמות האנרגיה שהשקעתי, היא הרבה יותר גדולה מה שאני משקיע עכשיו. כלומר, בסוף, זה בדיוק הדרך קצרה שהיא ארוכה. שאני חושב שהפורנו, או הבריחות, או הסתרות האלה, ייצרו איזשהו גדילה וקפיצה להפך. זה ריבית, זה ריבית דה ריבית, אני לא מבין בכלל. הבורקס הזה, לא רק שהוא לא ממלא אותי, הוא גורם לי להרגיש רעב יותר. בסוף צריך לבחור האם אני חי את החיים, או שהם חיים אותי. מי אני? מה אני? אני נשלט, אני ניזון מזה שהם יגידו מה אני, או שאני מחליט להיות אמיץ ולהגיד לעצמי מה אני, ולשנן כל יום להגיד מה אני רוצה. ואפשר לעשות שינויים גדולים. ממש. אפשר לעשות שינויים. תודה רבה לך, נעם היקר. נעמת לי מאוד. איזה כיף לראות אותך. ממש.